אך אם זה קורה לך שוב ושוב ושוב, אולי במערכות יחסים שונות או בנסיבות שונות, אז בסופו של דבר המסקנה המתבקשת היא שאיכשהו זה קשור בך. וזה השלב הראשון בתהליך ההחלמה, ההבנה, ההכרה, שהרגשות המודחקים בנו נוטים לצוף, להשתקף, בעיקר במערכות יחסים ובנסיבות החיים, עבודה, קריירה, מצבנו הכלכלי. אז מה אני עושה עם זה? כיצד עליי לפעול כאשר רגשות קשים כמו דחייה, עלבון, השפלה, מציפים אותי? כאן אנו מתחילים מסע של ארכיאולוגיה רגשית. לרוב כשאנו מוצפים בהרגשה קשה, יש בנו תחושה כאילו זו הפעם הראשונה שאני מרגיש זאת. מה שמונע מאיתנו לראות שהרגשה הזו היא כמו דז'ה וו, אלו הנסיבות. הנסיבות אולי משתנות. פעם זה קרה לי עם המורה בבית ספר, פעם עם המפקד בצבא, ואולי פעם עם הבוס, או בוסית, או עם חבר, או חברה. כאשר אנו מתבוננים מתחת לנסיבות, שבמהותם משתנות, נשאר עם ההרגשה. ואם נשים לב, נראה שההרגשה היא המכנה המשותף לכל האירועים ולכל הנסיבות. במידה ואתה חש ברגש עוצמתי, שאל עצמך, מתי לאחרונה הרגשתי כך? ומתי לפני כן הרגשתי כך? אם התשובה לא מגיעה מיידית, יישאר פתוח. התשובה תגיע. והמשך, ומתי לפני כן הרגשתי כך, ונסו ללכת אחורה, למעשה אנו נכנסים פנימה, אל הגוף הרגשי. כדי לראות את החוט המקשר, הצריבה הרגשית, שליוותה אותי לאורך כל האירועים. אם אתה לא מוצא את המילה המדויקת להרגשה, אין צורך להתעכב. מה שחשוב, זו ההרגשה, לא המילה. הצעד השני להחלמה רגשית דורש מאיתנו לגייס את הבגרות והאחריות שלנו. אנחנו לא עושים כלום, אנחנו לא מגיבים להרגשה או לאדם או לנסיבה שעוררה בנו את ההרגשה. אנו מאפשרים להרגשה להיות. אנו מתבוננים בהרגשה. החלמה רגשית זה כמו לפתוח בקבוק סודה, הגזים, הבועות הצפים הם הרגשות המודחקים, אנו פשוט מאפשרים להם לצוף, להשתחרר. כאשר הרגשות צפים זה כמו לתת לשד לצאת מהבקבוק. הרגשות הצפים עלולים לגרום לנו לחוש נורא, אבל הבגרות שלנו היא זו שתאפשר לנו להכיל זאת. כי להרגיש זה להחלים. Feel it to heal it. במידה והמצב אינו מאפשר לך להיות בנוכחות מלאה עם הרגשות, אז בהזדמנות הראשונה, כאשר אתה נמצא בסביבה בטוחה ושקטה, ייזכר באירוע, בנסיבות, מה נאמר, מה נעשה. אט אט הרגשות יתחילו לצוף. ברגע שהרגשות צפים, פשוט יתבונן בהם. היכן בגוף אתה חש אותם? מה התחושה של הרגש? ופשוט לעקוב אחרי התנועה של הרגש בגוף. כעת אין צורך להמשיך ולהבין להסביר, פשוט להיות נטו עם התחושות וההרגשות. החלמה רגשית זהו מסע פנימה, בחזרה אל הגוף. עם כל הקושי, כאן אנו מתבקשים להיות בנוכחות לתחושות ולרחשי הגוף. יש להבין שאם לא נוכל להרגיש עצב, עלבון, נטישה, לא נוכל גם להרגיש שמחה, עושר או סיפוק, וכל שאר הרגשות, ורק אני אחראי לגוף הרגשי שלי. מכאן אני לוקח את ההגה של הגוף הרגשי שלי. כמו בנסיעה ברכב, אני אוחז את ההגה, ובנסיעה, כמו בחיים, השמשה הקדמית של הרכב תמיד מתלכלכת. כעת אני יודע להפעיל את המגף שמנקה את השמשות. כעת אני יודע לדאוג להיגיינה של הגוף הרגשי שלי. וברגע שמשהו קשה צף, אני יודע לנקות, אני יודע להכיל, להיות עם ההרגשה. אנו יכולים לגשת למטפל כזה או אחר שיעזור לנו עם המצב הקשה, המתסכל ואולי המטפל יכול להסביר לנו דברים או אולי יטפל בנו באופן שיביא הקלה בתחושות הפיזיות ואולי יצייד אותנו בתוספים שמרגיעים את הגוף אבל דבר אחד אף מטפל לא יכול לעשות בשבילנו וזה להרגיש בשבילנו להרגיש זו עבודה, זו אחריות שלנו ניקוי רגשי זה רק משהו שאנו יכולים לו ואחראים לו. כאשר הרגשה לא נעימה מציפה אותנו, לרוב אנו רוצים לברוח. אולי לא להתקרב למקום כמו בית, שאולי מציף בנו הרגשה של התעללות, ואולי לא להתקרב לאנשים שגורמים לנו להרגיש שלבון. אימצנו אסטרטגיה שאנו נוסעים ברכב וכל הזמן מסתכלים על המראה האחורית, וכלל לא מבחינים לאן אנו נוסעים, ובכך נתקלים שוב ושוב ושוב בקיר. בנוסף, כאשר אנו מוצפים ברגשות, אנו מנסים בדרכים כאלו או אחרות להנמיך את הלהבות. אולי בעזרת משקה אלכוהולי, סיגריה, או משהו מתוק, או אכילה רגשית. תזכרו, זה לא מה אתה אוכל, אלא מה אוכל אותך בפנים. או אולי בפעילות גופנית, כמו אפילו פעילות ספורט, שהרבה פעמים היא דרך להרגיש טוב עם עצמך. או בריצה לארון התרופות, בחיפוש אחר הגלולה המרגיעה. תרופות רק מקהות, מדכאות את המערכת הרגשית. תרופות מסממות אותנו וגורעות מאיתנו את היכולת להרגיש. שוב, כאן אנו נדרשים לבגרות שלנו, לעצור את ההתנהגויות הללו ולשהות עם ההרגשה. ככל שנלמד לשהות עם ההרגשה, ההרגשה תפסיק לנהל אותנו, תפסיק לגרום לנו להיות במגננה. נפסיק את כל ההתנהגויות וההתמכרויות ההרסניות. אם הוא במידה והגבת למצב שבו מישהו עשה או אמר לך משהו שהכעיס אותך ואולי צעקת בחזרה או פעלת כנגדו באופן פוגעני או אולי ההפך זה שיתק אותך או סגר אותך דע שזו רק אסטרטגיה ההתנהגויות שאימצת כדי להתמודד עם המצב הרגשי הלא פשוט. בדרך כלל אתה לא המצאת את ההתנהגות הזאת, ראית זאת מסביבך, כיצד מתנהגים במצב דומה ופשוט אימצת זאת. ואם הגבת באופן כזה או אחר, כאן חשוב מאוד לא לשפוט את עצמך, כי זו התנהגות שאימצת כדי להגן על עצמך, וזה בסדר. כאשר מישהו העליב אותך, כמוהו כללחוץ לנו על הכפתור, לרוב זה שלחץ על הכפתור, لا, לא היה מודע לשריטה שלך ולתגובה הרגשית שלך. כשלוחצים לנו על הכפתור, מיידית זה מעורר בנו צורך לפעול, להגיב. כאשר אנו מגיבים, אנו למעשה רק מלבים את המצב הרגשי. כאשר אנו מסבירים לעצמנו למה הגבתי כך, ושכך הייתי צריך להגיב, אנו רק ממשיכים ללבות את ההרגשה. רגע, אתה רוצה להגיד לי שאני פשוט צריך לשתוק? מישהו העליב אותי ואני פשוט צריך להתעלם מזה? כן. מה שאתה פועל כנגד, פועל חזרה נגדך. כאן אנו צריכים ללמוד שני מושגים חשובים. אחד, שיקוף, ושתיים, השלכה. שיקוף זהו מצב שבו מישהו אומר לך, או מתנהג אליך, או כל סיטואציה, אפילו במהלך צפייה בסרט, או בקריאה בספר, המעלה בך רגש שהוא לא נעים, או קשה. אלו רגשות מודחקים הצפים. זהו זיכרון מהעבר. זכרו, אף אחד לא יכול לגרום לך להרגיש כעס אם רגש זה לא קיים בך. השלכה זו התגובה שלי לאירוע שהציפה אותי רגשית. אם מישהו אמר לי משהו שהעליב אותי ואני מעליב אותו בחזרה, זו השלכה. להשלכה יש השלכות אמיתיות. לעומתו, שיקוף אינו אמיתי, אלא רק זיכרון מהעבר. כאן במידה ואתה מוכן, זה הזמן לבקר את אותם אנשים, אותם מקומות, שתמיד מציפים בך רגשות קשים. בשלב השלישי, אנו נדרשים להיות מודעים לתגובות שלנו. אט אט נתפוס עצמנו בשעת מעשה, מגיבים, ותהיה לנו האפשרות לעצור את התגובה שלנו, ואולי לבחור תגובה אחרת. אם במהלך סצנה בסרט, לפתע צפה בך הרגשה של בגידה או מרומה, אתה לא תכעס על השחקן. לרוב האדם שהציף בך את ההרגשה המודחקת, אינו מודע לזה כלל וכלל. הרי לא פעם קורה שמישהו אמר או התנהג אליך באופן פוגעני, ואתה מאמת אותו והוא משיב, אבל אני בכלל לא התכוונתי לפגוע בך. מכאן יש להבין מושג חשוב. העולם הוא רק מראה. כל נסיבות החיים. ונסיבות החיים זה לא מה אמרו לך, זה לא מה עשו לך, או מה קרה לך. נסיבות החיים זה העולם הרגשי. כל סיטואציה. מה שחשוב זה, אילו רגשות צפים בך. ההרגשות המודחקים, הסריטות שלנו, השתקפו בנסיבות החיים, בהרגשות. לכן, כדי שבחוץ, כדי שנסיבות החיים, החוויות הרגשיות, ישתנו, אני לא מנסה לסדר את זה בחוץ. נפגש רק עם אנשים שאני מרגיש טוב בסביבתם. נמנע מאנשים או מקומות שמציפים אותי ברגשות קשים. מנחה אנשים איך להתנהג, מה לומר או מה לא לומר בכל סיטואציה, כדי שלא ניפגע. למעשה, כך אנו חיים בדפוס של שליטה. שליטה של נסיבות החיים, כדי לא לתת מקום לרגשות הקשים לצוף. זו עבודה קשה וסיזיפית. כדי שבחוץ ישתנה, יש צורך לשנות את המצב הרגשי, לשחרר את ההרגשות המודחקים. בשלב הרביעי, אנו מתבקשים להעמיק את ההתבוננות שלנו, ולבחון את האמונות ואת התפיסות שאימצנו בגלל החוויות הרגשיות שחווינו. אם מישהו פגע בי, אולי אימצתי אמונה כמו שאנשים רעים, שאנשים נצלנים, שאי אפשר לסמוך על אף אחד? מן הסתם, ההתנהגות שאימצנו אמורה לגבות תפיסה זו. כעת, שאל עצמך, האם באמת אנשים רעים? האם כולם רעים? האם אני יכול להמשיך לאמץ אמונות של ילד בן שש? האם אני עדיין חייב להחזיק באותן אמונות שההורים שלי החזיקו? להתבונן אל תוך מארג האמונות זהו שלב לא פשוט. זה מן הסתם יכול לערער את הבסיס של הזהות שלך. זה שלב שבו אנו עלולים למצוא עצמנו על העץ ולא מוכנים לרדת מהעץ וממשיכים ובעקשנות להגן על דעותינו. ואפילו יהיו לנו הרבה הוכחות סימוכין להצדיק את המשך ההיאחזות בדעות, באמונות. שאולי זמנם עבר, אבל יש לזכור שהעולם הנסיבתי, כיצד אנשים מתנהגים אלינו, מה קורה לי בחיים, הוא רק מראה לעולם הרגשי בתוכנו. כאן אנו יכולים לטעון שכל עוד הוא או הם לא ישנו את ההתנהגות שלהם כלפיי, אני לא אשנה את דעתי עליהם ואמשיך להתנהג באופן שאני תמיד תמיד צריך להיות דרוך מולם. בכך אנו כל הזמן דרוכים, לחוצים, לא מסוגלים להוריד את אפוד המגן, השכפ"ץ, שממשיך להכביד עלינו. ומצב זה הוא הבסיס לכל התחלואים, נקודה. יותר ויותר מחקרים קושרים מצבים רגשיים למחלות, כמו כעס וסרטן, מתח ומחלות לב, בגידה ומחלות נירולוגיות. השינוי מתחיל מבפנים החוצה, ולא מהחוצה פנימה. לכן, כדי שבחוץ ישתנה, אני צריך להתחיל לנקות את הגוף הרגשי שלי, לאמץ אמונות חדשות, תפיסות חדשות. כאן יש להבין לעומק את המילה כבוד. כבוד זה מה שגרם לנו לעלות על העץ ולהמשיך להישאר שם. להחזיק באמונות, תפיסות, דעות. באנגלית כבוד זה respect, שזה להתבונן מחדש. להיות עם כבוד עצמי המאפשר לי להתבונן מחדש על כל מארג האמונות. ולשאול, האם זה מתאים? האם זה עדיין רלוונטי? ולהיות עם מספיק כבוד כדי לשחרר את האמונות והתפיסות שלא משרתים אותי, ולהתחיל לאמץ אמונות עדכניות יותר. האופן שבו מתאפשר לנו להתחיל לאמץ אמונות חדשות, היא על ידי יצירת חוויות חדשות עוצמתיות, שתגרום לנו להאמין שאפשר אחרת. קיימות הרבה גישות אסכולות טיפוליות, שתכליתן לשחרר את העלבון, את הכעס. יש להבין שבכולנו קיים ילד לא מסופק, ילד דחוי, ילד חסר ביטחון. הילד הזה הוא מה שהוא. כעת, איך אני, הבוגר, מתחיל לאמץ התנהגות שמאפשרת לילד לראות שיש אפשרות אחרת. כי לילד הדחוי לא היה מישהו שיעזור לו להתמודד עם המצב הקשה. השלב החמישי דורש מאיתנו להיות הדוגמה האישית. כאן אנו מתבקשים להיות ההורים, האבא והאימא לילד. הדוגמה האישית שלנו זה מה שיתחיל לגרום לילד להאמין, ללמוד, שיש אפשרות אחרת. דוגמה אישית זה לא באיזה התנהגות אחת, לא. זה כל הזמן. כאן אנו נדרשים להביא עבור הילד את כל מה שהוא חשב ואימץ שזה היה התפקיד של ההורים, של החברה, לתת. זה לא איזה דיאטה שאני עושה לשבועיים-שלושה ואז חוזר להרגלים המגונים. השלב השביעי הוא פועל יוצא של כל השלבים שקדמו. כאן אנו נדרשים לחמלה. חמלה זה יכולת של הכלה, של קבלה. כאן אנו נדרשים להכלה של כל ההיבטים הפגועים והטובים גם יחד. להבין שרק אני יכול להכיל את ההיבט הדחוי שבי, שרק אני יכול לקבל את הילד הפגוע שבי. רק אני, ושדרך הילד הדחוי למדתי הרבה דברים על עצמי, על החיים, ושלכל היבט יש תמיד גם את ההפך. השלב השמיני הוא השלמה, להיות שלם. המילה החלמה באנגלית היא הילינג, שמשמעותה להביא ביחד, לחבר את כל החלקים. המערכת המאפשרת לנו להביא דברים ביחד זה הלב. רק הלב יודע להביא היבטים, חלקים, מנוגדים יחד. כי הלב אינו שופט, אינו אקסקלוסיבי, אלא אינקלוסיבי. כאן אני גם לומד לסלוח. לסלוח להורים, שגם הם פעם היו ילדים של הורים שחינכו אותם בכלים מסוימים עם הקשיים והמוגבלות שלהם. סליחה, זה לתת. כאן אני לומד לתת לעצמי את מה שכל החיים חשבתי שזה התפקיד שלא שלה לעשות עבורי. כאן אני לומד לראות שלב שבור הוא לב שלם, ששברון הלב שבר אותי לחלקים, להיבטים שונים. החלמה זה להביא את כל החלקים ביחד. אני הופך לקהילה, למשפחה, ששם כל ההיבטים שלי מתקיימים בהרמוניה. בעבודתי כדוקטור לכירופרקטיקה, אני מוצא שקיים קשר ישיר בין מצב עמוד השדרה היציבה ותפקוד מערכת העצבים והמערכת הרגשית. ההרגלים, הזהויות והאמונות שאימצנו כדי להתמודד עם מצבנו הרגשי, מקובעות בדפוסים תפקודיים בעמוד השדרה. תובנות אלו, ובשילוב טכניקה טיפולית עוצמתית בשם Network Spinal Analysis, וטכניקות וכלים ייחודיים שפיתחתי, מאפשרת לזהות, להציף ולשחרר את המטענים הרגשיים. כאשר עמוד השדרה מתגמש, משתפרת היכולת של המערכת הרגשית לתפקד ביעילות. כאשר עמוד השדרה משתחרר, אנו גם משתחררים מהזהויות והאמונות שאימצנו, וחופשיים לאמץ זהות ואמונות עדכניות יותר, המשרתות אותנו ואת המשפחה שלנו. כשעמוד השדרה משוחרר מהתבניות הרגשיות, אנו חופשיים לחיות את חיינו ברווחה, ובמיטביות.